מגי, יצא איזה סלע חדש באשדוד? יצא סלע, חבל לך על הזמן, כן, פה לא יודע בדיוק איפה, אבל ליד אשדוד. אתמול אנחנו לא יכולים לספר לכם מה היינו, איפה היינו, אבל כמו שאתם רואים, פסטורלי מאוד, היה ים הצגה של ההצגות, והיום אנחנו עושים טיול חדש, נראה מה יעלה בגורלו של הים. מקווה שנתפוס גיים טוב.